סקאר לא הצליח לגבור על השנאה, ובסוף זה הרס אותו. אף פעם לא שמעתי את הסיפור של סקאר כפי שהוא. הוא אכן היה רוצח. האש היא רוצח אמיתי. לפעמים מה שנותר יכול לגדול ולהיות טוב יותר מהדור שקדם לו. אם תינתן לו הזדמנות. שלום, סימבה. זירה. מה אתה עושה כאן וכל כך לבדך? עבודה טובה, קובו. בדיוק מה שתכננו תמיד. אתה? לא, לא היה לי כל חלק בזה. להתקפה. לא! כן, הוא בידינו עכשיו! זכרו מה שלמדתם, עבודת צוות! סימבה! חסל אותו, קובו! עכשיו! עשה זאת! מיד! אני אעשה זאת למענך, אמא! אמא, ביטי בי, אני עושה את זה למענך! וגם למעני. זה רגע התהילה המיוחל. לא! מצטער, אמא. ניסיתי. נוקה.